וויצ'י ריו זה סגנון לחימה סיני-אוקינאווי שמתמקד בהגנה עצמית. המכות והתנועות בסגנון הן מאוד מאוד קצרות, הן מאוד מאוד חדות. גם היריב הכי חזק אנחנו יכולים לחדור את ההגנה שלו. הפילוסופיה של הוויצ'י ריו בגדול אומרת שאין דבר שהמחשבה לא יכולה להשיג, אין דבר שהאדם לא יכול לעשות. תנועות של השיטה עוברות בצורה מאוד מאוד זורמת מהפך אחד להפך השני, זאת אומרת תנועה קשה, תנועה רכה, תנועה מהירה, תנועה איטית. אנחנו בניגוד לשיטות אחרות בקושי נותנים מכות עם האגרופים ולאזורים קשיחים, אלא אנחנו מכוונים כשהאיבר המכה הוא בקוטר הקטן ביותר שיכול להיות. הוויצ'י ריו הוא בעצם ערבוב של שלושה סגנונות, סגנון האגור, הטיגריס והדרקון. שלושה סגנונות של קונג פו. השבירות בשיטה שלנו זה לא חלק מהשיטה, אלא זה מבחן יכולת בלבד. אנחנו עושים את זה בהדגמות ואנחנו עושים את זה לעיתים במבחנים, לראות את המתח שרירים של המתרגל, שרירי הליבה, כמה הגוף שלו חזק. זה לוקח הרבה שנים, אנחנו לא שוברים מן הסתם בשנים הראשונות על אף אחד שום דבר. זה לוקח הרבה שנים של עבודה וחישול. אני כמו כל ילד קטן הלכתי לג'ודו בהתחלה, טקוונדו, הייתי בכל מיני חוגים. וברגע שהגעתי לסנסei שי חי בעצם, למכון שלנו, אחרי האימון הראשון כבר ידעתי שזה מה שאני הולך לעשות. הגעתי דרך שמועה, חבר סיפר לי על המקום של שי חי, מקום שאני חייב לראות. זה סקרן אותי. באתי יום שישי אחד לראות אימון, והבנתי שזה המקום שלי. אני עברתי מקרה של התעללות בגיל 6, שכתוצאה מכך העירייה שלחה אותי ללמוד אומנויות לחימה. למדתי כמה שנים ואחר כך הלכתי לארצות הברית, למורה של המורה שלי, ריצ'רד רצקוף. למדתי אצלו מספר שנים. בשנים האלה עבדתי בבית שלו, עזרתי לו בעבודות הבית, עזרתי לפנות שלג שצריך, עזרתי לכתוב עצים שצריך, בתמורה לכך הוא לימד אותי. אחרי מספר שנים, כשסיימתי את הלימודים אצלו, הוא שלח אותי ליפן. שם חיפשתי את המאסטר הגדול ביותר שקיים היום בשיטה, שמו שינג'ו קיו הידה. אמרתי לו שאני שמעתי עליו ואני ראיתי אותו במופיע וראיתי אותו זה חלום שלי ללמוד את זה. והוא אמר בהתחלה מיד לא. תחזור עוד שבוע, אני אתן לך עצה, אנחנו לא מקבלים תלמידים חדשים. כל יום היינו באים אליו עם מנגו והיינו מביאים לו את המנחות האלה עם הראש למטה. הוא היה קם בבוקר, הוא היה רואה אותנו מתחת לבית שלו. הוא היה הולך לישון, הוא היה רואה אותנו מתחת לבית שלו, כל יום. עד שהוא כבר התייאש, וירד יום אחד למטה, אמר לי, אוקיי, אני אתן לך הזדמנות, תבוא היום בערב עם חליפה ונראה מה אתה שווה. הייתי מסיים את האימונים ב-12 בלילה, הייתי חוזר, מתקלח, אוכל משהו קטן, עוד פעם, 5:30 בבוקר לקום, אימונים. השאיפה שלי והחלום שלי, וזה הדבר שמניע אותי, ודבר שבשבילו אני קם כל בוקר, וזה דבר שבשבילו אני הולך לישון. זה שהאומנות הזאת היא תתפרסם, תופץ בישראל, תהפוך להיות אומנות גדולה, תהפוך להיות אומנות מוכרת. זה הרבה מעבר לקראטה, זה סגנון חיים. זה משנה לגמרי את כל ההתמודדות עם החיים, את כל ההתנהלות, את כל המחשבות שיש בראש שאומרות לך שאתה לא יכול. פה אתה לומד יום-יום בכל אימון להרוג אותם. זה מעבר למכות ובעיטות, זו צורה של התבוננות בעולם, זו צורה של התבוננות חומלת בעולם, צריך לעסוק בזה כדי להבין איך זה מתחבר. אנחנו יצורים אלימים בבסיס שלנו, אם אנחנו מוציאים את זה בצורה מבוקרת, ביום-יום אנחנו הרבה יותר easy going.